לרפואת הילד יהודה יאיר בן יוסף היהודית. האם מותר להשתמש בשבת בכוס מחליף צבעים כאשר שמים בפנים דבר חם, שזה דבר נצרך לתינוקות וגם צלחת, כדי שלא יקבלו קביעה? כי לכאורה לא כותבים. זה יוצא מן הסוגיה במסכת גיטין דף י"ט עמוד ב', אחד שלח גט. כתוב בדיו כזה שנבלע בתוך הנייר כך שלא רואים כלום, אבל אם שופכים מי מילין, שזה מקליפות רימונים, רואים. אז הגט הזה כשר או לא? אומרת הגמרא, לא, כי כרגע לא רואים. הכתב שהיה בהתחלה נעלם ונמחק. אלא אתה מביא אותו עכשיו מחדש, אז עכשיו אתה כותב, ולא, וזה על סמך מה שאתה כותב עכשיו, ולא על סמך מה שהיה קודם. אז עכשיו מה שאתה כותב עכשיו, זה לא גט, לכן זה לא טוב. והוא הדין ירושלמי, שבת י"ב, פרק י"ב, הלכה ד', שהיו בו אנשים מעבירים כתב סתר מאחד לשני, וכשזה מגיע ולא רואים מה כתוב, כותבים, שופכים מי מילין בשבת, אומר, זה איסור תורה. כי על ידי שאתה שופך מי מילין, עכשיו אתה כותב. מה לי כותב ככה, מה לי כותב אחרת? אתה כותב. כלומר, השפיכה היא הכתיבה. לגבי שבת, השפיכה היא כתיבה מדורייתא. לגבי הגט, השפיכה היא הכתיבה מדורייתא, אז הגט הראשון לא שווה. כמובן, תהיה שאלה. ומה הדין מי שכתב לגבי הלכות שבת? אם הוא כתב בשבת מהכתב הזה שלא רואים, האם עובר דורייתא או עובר דרבנן? שאלה טובה. אומר הפרי מגדים, מי שכותב בכתב עם חלב ולא רואים כלום, אם שמים מול האש, רואים את הכתוב. תעשו ניסוי, כי החלב נכרח. אומר הפרי מגדים, לחמם את זה מול האש, זה מדרבנן. סתירה בין הפרי מגדים ובין הירושלמי, שעושה, אומר שזה מדורייתא. מה מדורייתא? שפיכת ממילין. ובאותו דבר, אתה מחמם, הכתב מופיע. סתירה. תרצו האחרונים, כגון הר צבי, לא. שופך מי מילין, הוא מוסיף חומר. הוא שופך משהו, הוא מוסיף. מי שמחמם, לכן זה מדורייתא. מי שמחמם, הוא לא מוסיף שום דבר. הוא מחמם. אסור כבר להתחמם במדינה הזאת. מה שזה גורם לכל מיני דברים, נכון, זה גורם, אבל זה מדרבנן. כי זה לא הכתיבה של התורה. התורה אסרה לכתוב עם דיו וזה לא יודע מה, ולא אסרה לכתוב על ידי חימום. מכאן אנחנו באים לכל השאלות המודרניות שלנו. משקפיים שמשנות צבע מול השמש. כשזה בחדר, זה לא שקוף.
כשאני יוצא החוץ, אז זה נעשה שחור. השבע, צבע משתנה. הכוס בצלחת של התינוק, שמחליפים צבע כשזה חם. הגלאי חום מצחי. היה פעם גלאי חום, ואז שמים על המצח, ולפי החום של המצח, הצבע, המספרים נדלקים. 37, 38, אבל זה נזנח, כי זה לא אמין. או חיתול, מחליף צבעים, כשהוא רטוב. איך אני יודע אם החיתול רטוב, לא רטוב, תינוק מסכן, רטוב, מחליף צבעים. מה הדין כל הדברים האלה? הרי מותר לי ללכת בשמש. מותר לי לשפוך מים בכוס. מותר לי לשים משהו על המצח. ובוודאי שמותר לתינוק להשתין. מה הדין כל הדברים האלה? כל הדברים האלה, כיוון שאני לא מוסיף חומר, זה דומה לפרי מגדים ולא לירושלמי. ולכן, זה ודאי לא מדאורייתא. כך אמרו הפוסקים. יתר מכן, אמרו שזה אפילו מדרבנן. כי כשאני עושה לפי הפרי מגדים, שמו לאש, אני עושה פעולה שפועלת על החלב. אבל פה אני לא עושה כלום. מה? אני מחמם, אני גורם שינוי בחלב. אני גורם שינוי בכוס? לא. יש חומר כימי, ושנייה אחר כך, לופ, נעלם. אותו דבר על המצח, אותו דבר על הכוס והחלב. החיתול, אני חושב, לא. החיתול זה נשאר צבעוני. ודאי זה נשאר, כי השתן לא נעלם. זה נשאר צבעוני. מה? אני מוסיף חומר. התינוק מוסיף חומר. אז זה יותר בעיה. לכן, הפוסקים אמרו, תראה, אנחנו יכולים לאסור לך, אבל התינוק, הוא לא מוסיף חומר בכוונה לצבוע את החיתול. זה לא כמו מי שמוסיף את המימילין על הנייר. התינוק, הוא מטיל מים, מה אתה רוצה ממנו? זה דבר שאינו מתכוון. גרמה. תינוק זה גרמה. זה לא מעניין אותו הצבע של החיתול. אמרו, תראה, לגבי הגלאי חום, לגבי המשקפיים, מותר לכתחילה. כי באמת, אני לא עושה שום דבר למשקפיים. אני עושה החוצה. מסור לצאת החוצה. והשמש, היא משנה את המשקפיים. ולכן, מותר לכתחילה, אין שום בעיה. לגבי שלושת הדברים האחרים, גלאי חום, כוס מחליף צבעים וחיתול, זה גרמה, ואתה עושה בכוונה, אתה בכוונה לוקח כוס כזה ושופך בפנים. אתה בכוונה שם חיתול כזה לתינוק. בכוונה, גלי חום על המצח, זה יהיה מותר. אם יש חולי קצת, או צורך ממש,
על פי רוב, לא צורך, ממש, אבל אם יש איזה צורך לדבר הזה, אז אפשר. יכול להיות חיתול, זה נצרך, צורב לו, נשרף לו. ובכוס כבר כמה פעמים הסתבכנו. בגלי חום, הוא חולה, מסכן. זאת אומרת, לא בשופי, אלא אם זה נצרך. מכאן, מה הדין? עת מיוחד. שכותב ולא רואים כלום. ומאירים עם פנס אינפרה אדום. אבל הפנס הוא מוקצה. הפנס, אני לא נוגע בפנס. הפנס תקוע על הקיר, ואני שם את הנייר. מה? אני באמת לא עושה כלום. אבל אתה משנה. לא. אני לא משנה כלום. זה לא כמו הכוס שהצבע משתנה, או הגלאי, או החיתול. שום דבר לא משתנה. אבל בעיניים שלך אתה לא רואה, ובאינפרה אדום אתה רואה. יש דברים. אינפרה אדום אדם לא רואה. אבל יש בעלי חיים רואים באינפרה אדום. יש בעלי חיים רואים באולטרה סגול. אדם הוא רואה בין 0.4 מיקרון, 0.8 מיקרון. אינפרה אדום, אולטרה סגול. ויש בעלי חיים רואים באולטרה סגול. סיפרתי פעם על הפרפר, שיש פרח, והוא הולך למצוא צוף מהפרח, אבל זה פרח דביק, תופס את הפרפר, נסגר, אוכל את הפרפר. לא ידעו, מה אתה מחפש שם? אז שצילמו, הסתכלו על הפרח באולטרה סגול, וראו שמצוירת פרפרה, וזה מה שמושך אותו. מוסר הסיפור. א', אל תתפרפר אחרי פרפרות. אתה עלול לשלם ביוקר. וזה דבר א', נפקא. תשמע מן התלת שפרפרה מצוירת, ב', שהפרפר רואה באולטרה סגול, ג', שיעור מוסר. ויש דגים רואים באינפרה אדום. פעם המצאתי דרוש מדעי. יידגו לרוב בקרב הארץ שלא יהיה עין הרע שולטת בי כמו שאינה שולטת על דגים. למה לא שולטת? כי הם תחת המים. אבל למה אדם יש לו עין הרע? כי הוא לא מסתכל בדבר בשלמותו. הוא מסתכל פרט זה באדם, פרט זה, פרט זה. אם היה רואה את הכל, הבדן כל האדם, אמר אחד מאדמו"רי גור, ויוצא לקו זכות. והדג האדום הזה שבאקווריון, הוא רואה אולטרה סגול, וכמונו, ואינפרה אדום. ולכן הוא דן לקו זכות. לכן אין עין הרע שולטת בו. זה חידוש שלי, חידוש מדעי. נחזור לענייננו. כשאני מאיר באינפרה אדום, אני לא עושה כלום. אלא אני רואה, לא חל שם שינוי. לכן מותר. האם מותר להקרין על הקיר שקופיות, דיאפוזיטיב, בשבת? אבל הפנס מוקצה, הפנס דולק. פנס דולק, ואני שם, מחליף שקופיות על הקיר. לא עשיתי כלום. מה בזה לא עשית כלום? עשית תמונה על הקיר. עשיתי תמונה על הקיר. והאם מותר להסתכל בראי? אתה עושה תמונה בראי. זה לא מה? מה זה לא? מה זה לא? זה כן. אבל גם יום חול אסור לגבר להסתכל בגלל לא ילבש. כן, זה אני יודע, אבל זה לא הנושא כרגע.
לא עשית כלום. אתה, האור חוזר לעיניים וזה, ואז אתה רואה בראי. אבל מותר להסתכל בראי בשבת, ואני לא אומר, עשית תמונה. אותו דבר לגבי השקופית. מה עשיתי? עשית תמונה על הקיר. אבל לא עשיתי תמונה על הקיר. כן, עוד על הקיר. וכשאתה מסתכל בראי, גם עשית. כמובן, אמרו הפוסקים, זה מותר, אבל... נו, באמת. זה לא... זה עובדין דחול, וזה זילותא דשבתא, מה שנקרא ביידיש פסניש. זה לא מתאים, נו, בגלל זה. וזה שקופיות בשבת, ולקרוא במבדין. בסדר, בסדר, בסדר. קיבלנו את, את הנימוק. אבל מה שאמרנו קודם, לגבי החיתול והגלאי והכוס, זה נצרך. הדברים האלה הם לא נצרכים. האם מותר ללכת בשבת עם, עם, עם שעון? חומר זרחני. עכשיו אני לא רואה שעונים כאלה, אבל פעם היו. היו נקודות, ואז אתה מסתכל בחושך, אתה רואה את הנקודות. יודעים מה זה? מה? יש היום? חומר זרחני. כשאתה באור, אתה לא רואה. כשאתה בחושך, אתה רואה. לא, לא עשיתי כלום. זה זורח גם באור. אז למה אני לא רואה? כי שרגה בתיהרה, מהי? זה כמו נר בצהריים. אבל זה זורח גם באור. רק באור לא רואים. זה בחושר. הדלקת, לא הדלקתי כלום. האם מותר לי ללכת עם חגורה מחזיר האור? או איך קוראים לזה? ברדס, אפוד. מה? אפוד זוהר. כן. אבל ביום הוא לא זוהר ובלילה הוא כן זוהר. לא, לא קורה כלום. זה האור, וביום אין אור, וזה גם מבלבל עכשיו שיעור אופטיקה. בלילה האור מוחזר ולא מוחזר. לכן מותר ללכת עם חגורה או עם אפוד זוהר בלילה. ומותר שעון עם חומר זרחני, כי לא עשיתי כלום. אבל קודם אמרת שגם השקופיות לא עשית כלום. נגיד וזה שווה שקופיות. זה השקופיות. זה לא... מה... ולקרוא באינפרה אדום. מה, אין לך מה לקרוא בשבת? לא, אני חייל. אל תשאל אותי שייך, חייל. זה לא שייך. כן, יש לו שאלות. כל זה כתוב בגיטין. אבל צריך. כי הוא מבשל את החלב. כנראה, זה לא חום כזה שזה מבשל את החלב. זה חום נמוך. פחות מ-40 ו... אז זה ישרוף את הנער, ישרוף את הכל. בגלל ששאלת, בבית תבוא, תכתוב עם חלב ותשים מול האש. זהו, ככה הוא ישאל יותר שלו. כן. מה זה בעת? אתה כותב בעת? שאתה מסתכל בעת עם האינפרה אדום? לא, אני לא כותב בשבת. אני רק קורא בשבת עם האינפרה אדום. אני קורא באינפרה אדום. לכתוב. זה מחלוקת אחרונים. לגבי מי שכותב עם החלב. כי לא רואים כלום. אבל אם תחמם, תראה. אבל שם אתה עושה שינוי בחלב. פה אתה לא עושה שום שינוי. אבל זה לא נראה. מה זה לא נראה? זה כן נראה. זה לא נראה לעין האנושית. אבל זה נראה לעין של הפרפר. בסדר, התורה לא ניתנה לפרפרים.
אנא, מי שלומד בישיבה, לא להתפרפר. ודאי אדם רואה אותו, אבל זה לא שמשתנה משהו בכתב, משתנה משהו באור שמאיר. למשל, למה הדבר דומה? יש לי נייר ואני בחושך, לא רואה כלום, יוצא לאור, רואה, הדלקת את הנייר, לא הדלקתי שום נייר, זה אותו נייר, אותו הכל. רק קודם לא היה אור, פה היה אור. אלא פה היה אור רגיל ופה יש אור עם פרע אדום. מחלוקת אחרונים. זה לא ממש רואים. מי רואים? פרפרים. מה? אתה לא פרפר. מה? הכל על פי קנה מידה אנושי. אם אתה כותב בדיו שלא רואים, זה מחלוקת אם זה נקרא. אלא על ידי פעולה נוספת, תראה. זה מחלוקת אם זה נקרא כתיבה. טוב, עד כאן היום, וחסדי השם עלינו.